אני מהתנ"ך, מספר ישעיהו, ראיתי שהרבה פסוקים כבר מתגשמים, למשל, וקיבצתי אתכם מכל העמים. אמרתי לעצמי, אולי זה זמן מומלץ וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי רבץ. אז עליתי זאב בודד אל ארץ הקודש, אני כבר מסתובב פה קצת יותר מחודש. שמי שאול טיקטינר, אני עולה חדש, לא חדש, כבר בארץ שנה וחצי. אני באתי עם משפחה, יש אשתי, יש שני בנים. באתי מאוקראינה, מברית המועצות. שלום, שלום, שלום. אני בובה ראשונה של שאול. שאול. באמת שבובה הזאת ראשונה, כשאני באתי בארץ, נכנסתי לדירה הזאת, דירה היה ריקה. ואני מצאתי בדירה רק מטאטא, רק קופסה של קוקה קולה וכרית ועץ וזהו. בובה הזאת דחליל. אני דחליל. זה כובע קש. אני מצאתי יוגורט, שני כדורים, כמה דברים, ויהיה פרה. חשבנו על הצגה שתהיה קשורה בעלייה, וזה נושא שהוא מאוד חשוב השנה, ואמרו לנו יש לא רק איש שהוא עושה בובות, אלא גם שחקן. והתגלגל אלינו סשה שלא ידע מילה בעברית, הוא רק הפעיל את הבובות שלו, ישר הבנו שזה משהו מאוד מקורי, מאוד מיוחד. בובות של כלום, להתחיל מאין, משום דבר, ליצור משהו, מסמרטוטים, משמטס, מאביזרים יומיומיים שנמצאים בבית, תחת היד, ליצור מהם דבר מיוחד. קרקס של משה ואברשה. אברשה? כן, משה. איך היה ברוסיה? אי אפשר להתלונן. איך הייתה הפרנסה? אי אפשר להתלונן. והמשכורת? אי אפשר להתלונן. אז למה באת לארץ ישראל? כי פה אפשר להתלונן. אבל אני לא יכול להתלונן. לא. עכשיו, כשאני בארץ שנה וחצי, אני מבין שיש מזל גדול לי. יש עבודה. ברוסיה אומרים שאני כבר מיליונר. ברוסיה אומרים שאתה כאן. כן, כאן אני מיליונר. אבל אני באמת מיליונר. כשיש הרבה חברים, אני פגשתי אנשים, עזרא דגן, עירית דגן, מישה בלחרוביץ', זהבה, עוד אנשים. בגלל זה אני מיליונר. זה ככה אני חושב. אז אתה מיליונר. כן. אני מיליונר אני עשיתי הרבה בובות מסמרטוטים. בגלל זה אני מיליונר של סמרטוטים. אני עולה חדש, פיתחו נא את הלב, אל תסתכלו עליי כמו על זאב. אל תסתכלו עליו כמו על זאב. שאול טיקטינר, עולה חדש מברית המועצות, מתחיל חיים חדשים בישראל. סמרטוטים והצלחה, סיפור לא שגרתי.